שבוע חלף מאז נפל סמל ראשון עידו ברוך זכרו לברכה בפיגוע בשומרון. עידו היה חתום על כרטיס אדי לתרומת איברים, ומשפחתו החליטה לתרום את קרניות עיניו. הבוקר התבצעה השתלה מרגשת בבית החולים מאיר. פה ההנצלה הייתה הנצלה כואבת במיוחד. גלאוקומה מחלה מאוד מורכבת, מחייבת מעקב רציף וממושך. קורה כאן זה שדוקטור בלקין בעצם פורץ דרך חדשה. העתיד לחולי הגלאוקומה נראה טוב בזכות הניתוחים האלה. כמובן קודם כל בראש ובראשונה בתחום הרפואי, אבל ברור שהנפש פה מאוד נדרשת גם. הפרופסור טל בירון שנטל, היא מנהלת אגף נשים ויולדות במרכז הרפואי מאיר. איתנו הדוקטור ליאת ברזילאי, מומחית ברפואה פנימית בבית החולים מאיר. שלום לך, ערב טוב. שלום לדוקטור ניר פסקה, בכירה במחלקה לרפואה דחופה בבית החולים מאיר. שלום עודד.